Daddy, are you ready? Are you ready? את ירדן הראל אנחנו פוגשים על סט צילומי מאוד ריחני. אנחנו מצלמים הפקה לפנאי פלוס, לגיליון של שיקו שוק בשיתוף סבון, עם כל המוצרים הכיף, אם אתה מריח את כל הניחוחות השווים שיש באוויר. וכמישהי שאכן נחשבת לסופר שיקית, אין יותר ראויה מירדן להיכלל בגיליון המיוחד הזה. כיף לראות שמסתכלים ומפרגנים ואוהבים. אני מאוד אוהבת להתלבש באופנה, אז כיף שיש את ה... גושפנקה הזאת, את אבי. את מצביעה בסקרים? ברור שאני מצביעה. יש בנות שחלות מכם שוק. לא, אני מצביעה, או שאני מצביעה שיק למה שאני אוהבת, ואם אני לא אוהבת, אני נמנעת. למה? למה אתה רוצה שאני אצביע שוק? אתה, יש לי תחושה שאתה שוקים ברצף. שוק, שוק, שוק. אבל אל תטעו. זה שהיא לא נותנת שוק בסקרים שלנו, לא אומר שאין לה ביקורת על אסונות האופנה שהיא קולטת מסביבה. אני מאוד לא מתחברת לטרנד של הטייצים, של הבייקר שורטס. לא מחבבת. מחכה שיסתיים. לא הבנתי את הטרנד. וכן, גם היא מקבלת מעצמה שוק מדי פעם. תשמע, גם אני טועה. כן, זה לא שעכשיו אני מסתכלת על תמונות שלי ואני אומרת, מה חשבת? מה קורה? או בגד שחשבתי שהוא נראה טוב והצטלם נורא. אבל סך הכל ירדן היא בחורה חיובית מאוד, ולמה לא? סך הכל היא ממש חיה את החיים הטובים. שימו לב לג'וב החדש שלה, והבכלל לא מעורר קנאה. אני מצטלמת לתוכנית הכי בעולם. בערוץ 13 ברשת, שבה אני טסה לי בכל מיני מדינות שוות וחובה חוויות, מראה דברים, עושה כל מיני דברים כיפים. אני לא רוצה לגלות יותר מדי, אתה כבר תראה. אני יש לי תחושה כזאת של חוסר רחמים כלפייך. אני יכולה להבין. ג'וב החלומות. אין לי מה לומר, אתה צודק. אז עכשיו היא יכולה להוסיף גם מדריכת טיולים לרזומה העשיר שלה, בין היתר היא דוגמנית, מנחה, צלמת וגם סוג של כהנת לייפסטייל, עם אתר משלה שבו היא עוסקת בנושא אופנה, ביוטי, אוכל וטיולים, וחשבון אינסטגרם עם כ-250 אלף עוקבים. לא מזמן, מגזין גו סטייל בחר בה לאחד מהמשפיעניות הגדולות של השנה ברשת החברתית. הרגשה טובה, כמובן, ומחמיאה, לא מובן מאליו. אני מתמקדת בעולמות הלייפסטייל. אז בעיקר בדברים האלה. לפעמים בנושאים יותר אישיים, כשיש לי מה להגיד, ואני כותבת וגם עליהם, אני מקבלת תגובות. מקרה כזה קרה לפני מספר חודשים, כששיתפה את העוקבים שלה בהתמודדות שלה ושל בעלה עומרי, עם טיפולי הפוריות שהשניים עוברים, בניסיון להביא ילד לעולם. את מרגישה שבאמת מהמקום הזה שלך, שאת מושיעת אינסטגרם, ובאדם מפורסם, יש לך את הכוח להשפיע? לחזק אנשים? אני מאמינה שבתחומים מסוימים אני כן מצליחה לחזק, אני גם מקבלת פידבקים מאנשים שכן הצלחתי לגעת בהם ולהשפיע. אז כן, כמובן, אתה יודע, בתחומים שלי, אני לא מתיימרת עכשיו להגיד לך שבאתי ושיניתי את העולם. במרחב שלי אני מרגישה שכן, שעשיתי שינוי. כשיש נושא שבוער בי, אז אני כותבת ופועלת גם עליו.